יש להניח את הצלחת המשיק בחור שבמרכז הפטיפון ולסובב אותו. ניקח את הגומייה ונלביש סביב הצלחת והמנוע בצורה הבאה. אחרי שעשיתם את זה, סובבו את הצלחת כמה סיבובים כדי לוודא שהרצועה יושבת בצורה נכונה. לאחר מכן ניקח את הצלחת הברזל ונניח במרכז הציר, ומעל נשים את פד ההחלקה. איזון זרוע. השלב הזה הוא שלב קריטי ויש להקדיש לו תשומת לב מרבית. נסיר את נעילת הזרוע. כשעושים את זה, חשוב ביותר להקפיד להחזיק ולהפעיל לחץ על המחסנית, כך שלא תיפול בזמן הורדת נייר הדבק. נסיר את מכסה המחסנית. כדי לקבל איזון של 180 מעלות, ניקח את משקולת האיזון ונבריג אותה לציר האחורי של הזרוע עד הסוף עם כיוון השעון. נסובב את משקולת החוגה בלבד עד למשקל של 1.75 גרם. נסובב שוב את משקולת האיזון כלפי חוץ, 3/4 סיבוב נגד כיוון השעון. נמקד את משקל המחט ל-1.75 גרם פעם נוספת. חשוב מאוד שמשקולת האיזון לא תזוז בזמן כיוון החוגה. 1.75 נותן לנו בסופו של תהליך משקל של 3.5 גרם. על מנת שנוכל לבדוק את עצמנו שהאיזון נעשה בצורה נכונה, נפתח את נעילת הזרוע ונרים את המנוף ונמקד את הזרוע בין הצלחת לעריסה. נוריד את המנוף שוב למטה ונוודא שהזרוע יורדת בקו ישר ולא נוטה לצדדים. נחזיר את הזרוע למקום ונוריד את המנוף וננעל את הזרוע. בשלב הבא ניקח את המשקולת נגד החלקה ואת לולת חוט הדייג נשחיל לחריץ השלישי. נמשוך את החוט כלפי מעלה בכדי לקבע את החוט הדייג על החריץ. את משקולת הברזל נעביר לקרץ שמאחור. חיבור רמקולים. ניקח את הרמקולים שברשותנו ונשחיל את הכבלים לפי הצבע המתאים. אותו דבר נבצע גם ביחידת הפטיפון. יש להקפיד שרק הברזל החשוף יושחל פנימה. נרכיב את מכסה האבק. נחבר את ספק הכוח ליחידת הפטיפון ולשקע הקיר. נדליק את יחידת הפטיפון בעזרת כפתור הדלקה שבחלק האחורי. על מנת לבדוק שהצלחת מסתובבת, נלחץ על כפתור ניגון השעיה. נבחר במהירות המתאימה 33, 45, מוד, כפתור מעבר בין מצבים, בחירת מצב בלוטוס אין, יעבב אור בצבע כחול מהיר, עד לחיבור התקן בלוטוס חיצוני, מעבר בעזרת מוד במצב של ניגון, לחיצה על כפתור הפעלה ועורר עוצמת שמע. ניגון תקליט, יש להניח את התקליט.
נפתח את נעילת הזרוע, נרים את הזרוע בעזרת המנוף ונמקם את הזרוע מעל התקליט, מעל הרצועה הרצויה, ורק אז נוריד את המנוף למטה. הזרוע תירד על התקליט והמוזיקה תתנגן. נרים את הזרוע ונחזיר למקום, ורק אז נעצור את התקליט על ידי לחיצה על כפתור ניגון השעיה. לכיבוי מלא של היחידה נכבה את כפתור ההדלקה כיבוי שבגב היחידה.